פרק כ"ה. ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה כתורה. ותלד לו את זמרן ואת יוקשן ואת מדן ואת מדיין ואת ישבק ואת שוח. ויוקשן ילד את שבה ואת דדן, ובני דדן היו אשורים ולטושים ולאומים. ובני מדיין עפה ועפר וחנוך, ואבידע ואלדעה, כל אלה בני כתורה. וייתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, ולבני הפילגשים אשר לאברהם, נתן אברהם מתנות, וישלחם מעל יצחק בנו בעודנו חי. קדמה אל ארץ קדם. ואלה ימי שני חיי אברהם אשר חי, 170 שנה ו5 שנים. ויגבע וימות אברהם בשיבה טובה, זקן ושבע, ויאסף אל עמיו. ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו, אל מערת המכפלה, אל שדה עפרון, בן צוחר החיתי, אשר על פני ממרא. השדה אשר קנה אברהם מאת בני חת, שמה קובר אברהם ושרה אשתו. ויהי אחרי מות אברהם, ויברך אלוהים את יצחק בנו, וישב יצחק עם באר לחי רועי. ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אשר ילדה הגר המצרית, שפחת שרה לאברהם. ואלה שמות בני ישמעאל בשמותם לתולדותם: בכור ישמעאל נביות, וכדר ועד באל ומבשם, ומשמע ודומה ומסע, חדד ותימה, יתור, נפיש וקדמה. אלה הם בני ישמעאל ואלה שמותם, בחצריהם ובטירותם, 12 נשיאים לאומותם. ואלה שני חיי ישמעאל, 130 שנה ו7 שנים, ויגבע וימות ויאסף אל עמיו. וישכנו מחבילה עד שור, אשר על פני מצרים, בואך אשורה על פני כל אחיו נפל. פרשת תולדות, פרק כ"ה, פסוק י"ט. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ויהי יצחק בן 40 שנה, בקחתו את רבקה בת בתואל הארמי, מפדן ארם, אחות לבן הארמי לו לאישה. ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו, כי עקרה היא. ויעתר לו אדוני, ותהר רבקה אשתו. ויתרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר, אם כן למה זה אנוכי, ותלך לדרוש את אדוני. ויאמר אדוני לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממעייך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר. וימלאו ימיה ללדת, והנה תומים בבטנה. ויצא הראשון אדמוני, כולו כאדרת שיער, ויקראו שמו עשיו. ואחריכן יצא אחיו, וידו אוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם, יושב אוהלים. ויאהב יצחק את עשיו כציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. ויזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. ויאמר עשיו אל יעקב, הלעיתני נא מן האדום האדום הזה,
כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. ויאמר יעקב, מכרה היום את בכורתך לי, ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ויאמר יעקב, הישבעה לי כיום, וישבע לו, וימכור את בכורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויאכל וישת, ויקום וילך, ויבז עשיו את הבכורה.